שייט, קרויזים המודרניים יכולים להיכנס. לפה ספינות שייט, הקרויזים המודרניים לא יכולים להיכנס, זה לא עמוק מספיק. אז החליטו לעשות עוד נמל נוסף שהוא שם, ויש שם אוניית קרויזים גדולה, שם מאחור. יחסית גדולה. בתקופת האולימפיאדה עמדו פה ארבע ספינות כאלה, ספינות קרויזים, ששם התאכסנו הספורטאים שהעדיפו לא להשתמש במלונות שפוטין בנה בשבילהם. הם העדיפו להישאר בספינות פאר כאלה, והחברים שלהם. זהו. אז הבניין, אתם יכולים לראות גם את הסמל של ברית המועצות. ברית המועצות. הסגנון יווני רומי שסטלין כל כך אהב. זה הסמל של ברית המועצות. פטיש רבושי.